היום השיר שלנו יוצא מתוך האום חבל על הזמן לא יצא מזה כלום צריך גם לחשוב על הדורות הבאים תוכנית מפוקנת כולם רמאים חייבים לוודא שהרוטציה תתקיים על מי אתה חושב שאתה מאיים הוא רוצה להחביר את יהודה ושומרון רבותה מוכרחים לפטר את שרון עם אחד עם שיר אחד והכיסא לעולם יישאר עם אחד עם שיר אחד שהרוטציה תגיע מהר כולנו ביחד למען כולם מתאימים את עצמנו למצב הקיים עם אחד עם שיר אחד ובימים קשים משתמה המנגינה מה אתם עשיתם בשביל מדינה? היה זמן כבר מבקש אלוהים שתיתן לי בלוטו שישה מספרים הגיע הזמן למסע ומתן לא קובן שאשף יושב באמן אפילו בייגן דיבר על אוטונומיה ואימון אני מצטער, אני לא זוכר כלום עם אחד עם שיר אחד והכיסא לעולם יישאר עם אחד עם שיר אחד שהרוטציה תגיע מהר כולנו ביחד למען כולם מתאימים את עצמנו למצב הקיים עם אחד עם שיר אחד, עם אחד עם שר אחד, והכיסא משנה, עם אחד עם שר אחד, הרוטציה תגיע מהר.